שלום לכם, היום אני אדבר איתכם על מיקסר מקצועי חמישה ערוצים של חברת אודיו פרוקסימה מדגם AM502. בעצם מדובר במיקסר חמישה ערוצים עם מעבד 24 ביט, 99 אפקטים לבחירה. הוא יכול להתאים לקריוקי, לדי-ג'יי. המיקסר הוא כולל אקולייזר גרפי, שימו לב, ניתן לשלוט עליו החל מ-63 הרצים עד 16 קילו הרץ. בעצם זה מיקסר מקצועי, כולל נגן USB. אם אנחנו רוצים לשלוט עליו, יש לו ערוץ בנפרד משלו. שימו לב, ניתן לשלוט על כל ערוץ בנפרד. אפשר כמובן להתחבר באמצעות כבל XLR עם מיקרופון, או באמצעות, אם אנחנו רוצים, באמצעות אינסטרומנט. כמובן אפשר לשלוט עליו, לעשות לו גם הנדינג אם אנחנו רוצים, לעשות לו כמובן, להוסיף לו יותר רגישות אם אנחנו רוצים, להוסיף לו כמובן במוניטור, אז אנחנו יכולים להוסיף לו מכאן. אם אנחנו רוצים לערוך לו כמובן לעשות לו סאונד, אפשר לעשות לו באמצעות שלושה שלבים בכל ערוץ, כמובן באמצעות הלואו, שולט על הצבעים הנמוכים, באמצעות המידל, שולט על צלילי האמצע, וכמובן על ההיי, שולט על הצבעים הגבוהים. כמובן אפשר לעשות במיקסר הזה, יש בו אפשרות של סולו, אם אנחנו רוצים, אפשר לעשות כמובן שאני אהיה בסולו, אני בעצמי, ורק תשמעו רק אותי, וזה משתיק בעצם את כל המיקסר וכל מי שמחובר אליו. כמובן אפשר לשלוט על האפקטים, יש בו מסך תצוגה, אפשר להתחבר באמצעות הרמקולים המוגברים לכאן, מכאן מדליקים ומחווים אותו, מתחברים עליו לחשמל באמצעות כבל לכאן. כמובן מגיע עם חיבור ל-USB למחשב, ומגיע כמובן גם עם כבל חשמל לחשמל. המיקסר הזה יכול להתאים כמובן גם לדי-ג'יים, גם לאומנים, וכמובן גם לכל מיני להקות למיניהם. אז אם יש לכם שאלות וברורים נוספים, תנו אל המומחים. תודה רבה.